סטדיון באר שבע, והם רואים עכשיו עיבוד כדור של הקבוצה שלהם, ואת האוול הולך כל הדרך, דורס את עצמו לטבעת. יופי ריצ'י האוול, ווריק שם ידיים ולימונה, צריך להיזהר. בחילוף, האוול מוצא בפינה את גרין פנוי. גרין מטעים. קצב טוב יש לנו. גרין פתאום פנוי לשלוש, מסתובב, זורק. בחוץ ריבאונד, מדר. להאוול. יא מדר. יוצא מן הכלל. ושוב שמאל מדי, הוא הולך ימינה, הוא בבעיה. בצד השני, האוול תחת הסל בקלות. ופה תל אביב מתחילה לייצר איזושהי מתחת כבר 9. אבל צריכה להיות מוטרדת הגנתית, כי היא מוטסת כבר 40 נקודות, ויש עוד 2 דקות וחצי למחצית. עוד 2-3. האוול מתגלגל, פה מישהו צריך לבוא וליירט את המסירה הזאת, כי אם האוול פה מקבל את הכדור, זה אבוד. שמע, הוא מספיק חכם ומספיק קורא את המשחק. תראה במצב הזה, הם עובדים כאילו באזורים, שלושה תכלילים שמרים. כשהוא קולע בספרות כפולות, אז באר שבע בדרך כלל מנצחת כמו שראית השבוע שעבר. אבל אתה יודע מה זה אומר גם כשהוא קולע, כששחקנים חודרים. אבל חצי התקפה אחת כבר. יופי של כדור לאוול. סגירה לא טובה שם בתוך הצבע. קרוב אליו, האוול משאיר את זה לסוויני, הוא מאבד, וגינת ילך כל הדרך מלאה פקלים. לא נלחצה הפועל תל אביב. האוול, איזה כדור, לא מגינת, ריצ'י האוול. תראה את ריצ'י האוול, סבלנות, ואופ. טעות של טיילר רון, ש... למה הוא בדיוק ערב לריצ'י האוול. ריצ'י האוול מזהה את החצי צעד הזה של טיילר בון קדימה, שהוא מאבד את קשר העין עם גינת. תסתכל, אופ, וטוב על גינת לבנת. האוול עושה את הסיבוב, מתעקש. קרה להאוול, מתעקש פעמיים, ומרוויח את המקסימום. אופה, הוא מתפגע שם בילד עם המגב. תראה את ההסל הזה, מתעקש. תראה את האוול, תראה את האוול. גינת בלת ברירה, עולה גינת. האוול, עובר את החצי, קבלתי מעליו, גרין מוצא ברחוק את שולר, ולא שחקן שאתה רוצה פנוי. שולר מעדיף את האוול, בכדור גדול. האוול על קרביץ, הגיעה עזרה עם ג'ורדן סווינג, האוול מתעקש, ויופי לגמרי. האוול, ריצ'י האוול. ריצ'י האוול.